אוקיי, אושר. אני לא קניתי את זה. הוא מאמן את הרגליים שלו לפני. שלום לכולם, אנחנו עושים היום קמפינג בצפון. טרק בצפון. טוב חבר'ה, הגענו לקריית שמונה. הנה הנוף פה, הנה הנוף. זה אושר, זה דניק. אני בשיפוע פשוט, לא זה חרא. אז עכשיו אנחנו עושים, עולים על אוטובוס אחר. זה חם רצח, יותר חם מאילת. וואטסאפ, לא. אנחנו עכשיו עולים על אוטובוס, לאן אנחנו נוסעים? אנחנו נוסעים, לוקחים אוטובוס לכיוון קצרין ויורדים עכשיו? סבבה. טוב חבר'ה, הגענו לצפון, יש פה מאווררים, נראה לי אנחנו הולכים ללכת מתחתיהם, נכון? אנחנו אמורים, ווואלה יש פה טבע, נראה כאילו שרפו פה את כל הפאקינג מקום. כן, וואלה, נראה לי זה המאווררים חבר'ה. שם היה מאוד חם, כאילו זה אילת או משהו, אבל עכשיו אנחנו הולכים קילומטר. עם כל הציוד. כאילו, עכשיו זה הפיק של הציוד. חכה, נו מה, אתה מכונית אושר ימתום. עכשיו זה הפיק של הציוד שיש לנו. כאילו, ואנחנו הולכים עכשיו קילומטר. כשאנחנו נגיע לשם, לאן אנחנו הולכים בכלל? למאגר בנטל. הנה, ככה. אנחנו הולכים לאכול, לעשות קמפינג כאילו. אוהל. כן? אוהל. הנה. הנה זה דניק. רגע, אני לא רואה כלום. טוב, הגענו. זה המאגר בנטל. מקום יפה רצח, כמו שוויץ. איך תזדהן? הנה אנחנו יורדים למטה, יש פה מלא אבנים, אבל פה יש דשא. לא, זה רטוב רצח פה אחי, מן הסתם שיש פה דשא. השארנו את התיקים שלנו, ועכשיו אנחנו הולכים למצוא מקום לבית. היה כאילו שאני נתן לך. כן אחי, כמה טונה של C4 אחי ישרנו שם. גם אם זה מתן בלד. כן. אחי, אני מסביר לך פה, שביל הבטון הקטן הזה פה, יא מפגר. פה יא מטומטם, תראה. מה? אתה רואה שביל קטן, שבור? כן, זה מה שתכננו, מה? זהו פה. איפה פה? אחי, עד כמה גדול האוהל שלך? לא יודע. טוב, כמה גדולים הביצים? כבד וסוכה. כל פה, כוכב. שם למטה או פלט שם למעלה? שם למטה לדעתי, אבל... מה שאתה מחליט. תביאו תיבה. בואו לשם. תשמע, איך אתם מפחדים? מו! איזה מפחיד זה קוסם. איפה זה? טוב, בנינו אוהל. והשקית עפה פשוט קיבינימט. ועכשיו אושר מחפש אותה. שקית בהירה. איזה צהובה כזאת או מה? בנה בהירה. חטפה. אם מצאתם אותה תכתבו בתגובות. כל הסלם. סלמת כמו? אני לא רואה כלום. גם לא רואה. תשמע, זה הביא אותי החוסר. מו! חשוב יהיה לא להשאיר פה פשוט זבל ואוכל.
ננקה הכל. נראה לך, הדרוזי שם לב למה? שהלכנו ודיברנו איתו על מים? לא. אוקיי, האוהל נראה לי נשבע. טוב לבקר. אושר, מה עשית? תסתובבתי בזה. אושר, אני לא רואה כלום, אושר. יאללה, בלט, קומו. אחי, אפשר מבפנים, אפשר מבפנים. לא, אחי, נפלו דברים. בסדר, זה הדברים שלך. ושלי. לך תשים אותם, דני. איך אני יוצא את זה? לא אתה. הייתי כן, אתה אשם בזה. ויבמה אשמה בזה, בלט. כל הבגדים שלכם על הרצפה. מה אכפת לי, הייתי זורק אותו. היא לא של כאן. מה קורה פה? מה אני עושה? כן, תמיד שאנחנו נתעורר וזה יהיה שבור. אחי, מה זה קרה? קשוש, אושר הסתובב. אושר הסתובב פתאום קלט שדפק משהו. תיגע בי. פרה! איפה? אחי, זה לא נפל, זה קרס לגמרי, אחי, מה אתה דפוק? חבר'ה, תתאפסו על עצמכם ותרימו את זה, בני זונות. אימא'לה. נו, יאללה, בלט, תרימו. חכה, עף לי זה, בלעד, סוכה. אחי, מה קורה פה? מה, למה זה ככה? נראה לי הוא מת. למה? אם עכשיו אוהל ממש גם הולכים, מחר הולכים פשוט. לא יודע, אני די בסדר עם זה כבר. כאילו אפשר לישון. טוב, אולי לא. אחי, אפשר לישון ככה, אני בעד. לעזור לך? אז יש לך, אז יש לך. נו, דניק. אתה מסתדר? פאק, הכל נפל, אחי, הכל קרס. צריך להביא את פנס. הוא בפנים, אתה מוכן להיכנס לבפנים? להביא את הפנס? חבר'ה, מה קורה פה? טוב, תביא פנס ראש, מה אני כמו אידיוט? התעוררנו חברים, שעה 7:15 בבוקר, עכשיו אנחנו הולכים להיות במים, ימלא שם פיצוץ אטומי. טוב, אנחנו מקפלים. לא אהבנו את המקום היפהפה הזה. סתם. אהבנו אותו רצח, חייב ללכת. חייב ללכת. וואלה, השעה כבר איזה 11 כזה. ואנחנו מקפלים. ישבנו פה עם אנשים. ובאו מלא ילדים. עכשיו אנחנו נצטרך ללכת את כל תיזהר, תיזהר, תיזהר! טוב חבר'ה, המשכנו. אושר כושר שרוכים. התעכבנו קצת. מאוד הרבה. מאוד הרבה, תראו כמה ילדים. ועכשיו נולדו לנו, סתם. יש פה מלא ילדים. כאילו, אנחנו הולכים איתם, לצערי. הם עושים כנראה את השביל, לא יודע. ויש פה מלא חרא של פרות. חבר'ה, הדשא שם, משם הלכנו עד לפה. יש פה בונקר. יש פה, אני לא יודע איך קוראים לזה. באמת זה מראה תמשיך למטה? אתם רוצים להיכנס לשם? אין אחי, אנחנו מתיקים על נפסי. מטורף, דגל ישראל, מטורף. חם פה רצח. אימא'לה. אנחנו עולים 90 מעלות. עכשיו. עם התיקים. הצילו. נראה לי עלינו על פסגת ההר.
איזה נוף. טוב, עכשיו נראה לי הגענו לפסגה של ההר. הר בן טל. רואים פה את מאגר בן טל. עשינו קמפינג שם. שם ישנו. וואו, תיזהרו. עלינו עוד יותר למעלה. נראה לי הגענו לפסגה. לא, הפסגה שם. ספוילר. אחים, יש פה סוסים. אימא'לה. תסתכל את זה, יש פה סוסים. על הדרך של ההולכי רגל. איזה כיף. רגע, מה זה? לימון. כן. וואלה, יש פה הר מוזר. אתם רואים את ה... איך קוראים לזה? נו, איך קוראים האלה? את מה? הפרופלורים האלה. מאווררים? תחנת רוח, נו. נו, קיצור, האלה, אתם רואים אותם שם בהמשך? הרחוקים? שם אנחנו מסיימים את המסלול כן. השני. עוברים שם במסלול השני. זה נראה כזה של שואלים. טוב, מה יש שם? וואי, כזה קר פה. יש פה עצם, אחי. יש פה עצם של פרה. כאילו ממש ירוק. צלם, תביא. יש פה טנק. מדבר עם צה"ל כשהוא עומד על טנק. וואלה, אנחנו חצי דרך איך קוראים לחניון הזה? עין זיוון. ואנחנו כנראה נמות פה. אנחנו לא יכולים לעמוד יותר. אנחנו צריכים מאוד לעלות. כנראה אתם תמצאו את הגופות שלנו פה. או שנקים פה בית. תצליח. מדינה. אחי, אני מרגיש שאני... יהיה מדינה חדשה על גבול סוריה וישראל. אבל מצאנו ירידה. חדר רצח. מפחד להחליק. וואו, מצאנו עץ מטורף. טוב חברים, עצרנו לאכול. טעים. אתם בלעץ, אנחנו הלכנו ממש הרבה, מאוד הרבה. ועכשיו אנחנו יושבים מתחת לצל הזה, וואו, זה מגניב. יש פה רוח מטורפת כאילו. ירדנו. אוי, כל כך. ירדנו מההר הזה. וואלה, כן, היה קשוח. היה קשוח. נראה לי אחרי הטיול הזה, אני אוכל ללכת לכל מקום. וואלה, מפחיד פה. מפחיד רצח. טוב, אנחנו לא צריכים לרדת את כל זה. אנחנו הולכים שמאלה. צאתכם לשלום. אללהו אכבר. פיירוול. וואלה, כיף. אחי, אין פה איזה... זה לנד מיינס או משהו? שם למעלה. ירדנו את כל זה. הנה יש פה את כל נפלאות הטבע של ישראל. זה בכלל לא נראה כמו שטח ששרפו אותו כדי שהאויב לא יקבל כלום. אנחנו רואים ציוויליזציה. פירות. הגענו לעין זיוון. רואים ציוויליזציה, רואים חנות. וואו. טוב. אנחנו אנחנו בעין זיוון. יש פה כלבים. הופה. נניק שאל, האם הם יודעים שהם קיימים? אתה יכול לזרוק פה את הפחית. לא יודע איפה ללכת. פה באמצע? זה תפוזים. כן, דניק, מה הבעיה? תשאיר אני פה. לא מבין, ולוג. הייתי צריך לראות את זה לפני כאילו. אתם נהנים מהסרטון? מה נעשה? להתגלגל בדשא. וואלה, בא לי רגע. כמו הכלבים האלה? אחי, אנחנו יכולים לשים פה את האוהל שלנו. זה הרבה יותר נוח. לא סתם, יש... שאולי אי אפשר. כן. וואלה, אני מרגיש כאילו אני מתתי ונולדתי מחדש.
כן, אושו. לא. וואלה חבר'ה, אנחנו לא באמריקה, אנחנו לא בארצות הברית, זה לא האמריקן דרים, אנחנו בישראל, אבל זה מאוד דומה. אבל בסדר. אחי, יש פה אפילו התנה למכוניות. מאוד רומנטי. בתים חמודים. וואו, דווקא. לזכור פה, טוב, זה בית מלון נראה לי, אבל... הנה ישראל. לאן הגענו? עתיקות, אחי, מה זה? אין כניסה פרט אופסי. קנינו דברים, עוד דברים. אני אגיד לאושר להתחיל להביא קשים. הוא לא ענה לי, אבל לגבי... יש פה סוסים ושקיעה, אבל לא רואים אותה. לא רואים את השקיעה. טוב, מכינים את המדורה השנייה שלנו בטיול הזה. יש פה אנחנו מכינים מדורה. אושר מכין טונה מעושנת. מדורה, יש לנו תפוחי אדמה, ואנחנו הולכים לשים לתוך זה. ובטט אחד. מה קרה, דניק? נשפך הסיר? כל המים האחרונים שלנו הלכו לפח. כל המים הרותחים פאקינג נשפכו. כל זה היה סתם. זה ישראל הייקינג שצריך לשלם. התעוררנו. ואין לנו דם אחד בגוף, כאילו יותר. יאללה, מתקפלים. last day. יאללה, מתקפלים! הנה שקית זבל. ושולחן הבאנו. זה היה פה, ואוהל היה פה. פשוט גנבנו למישהו. ופשוט שמנו את השולחן שלנו והסלעים שלנו. פאק, הנה. טוב, עכשיו אנחנו מכינים אוכל. ארוחת בוקר. אנחנו מכינים. תכתבו בתגובות את הניחוש שלכם. טוב, אנחנו מכינים תה בטעם מנגו. מנגו. אושר לא שותה תה. ועדיין מכינים את האוכל. תכתבו בתגובות מה יהיה האוכל. Damn. What the fuck? קר. הפעם אושר צוחק. רגע, השקית שאליה צריך להכניס את האוהל, כאילו בתוך בפנים, האוהל. היא בתוך האוהל. תראה איזה מטורף האוהל ככה. וואו, לבן אדם אחד, אחי. אחי, תנער אבל אתה בפנים. מה, עושים איזה כביסה? אחי, תראה כמה זבובים. מה עושים עם התפוח? זבובים. אוקיי. תראה את הכובע. תכתבו בתגובות אם זיהיתם. טוב, סיימתי. עכשיו אנחנו יוצאים לדרך. טוב, כן. יש סטייט שנראית כמו ביבס. זה אוקיי. ביבס.
צילמת את זה? כן, זה על החולצה שלי כאילו מאחורה. וואו, יש פה 40 זבובים על מיליון אותה זבובים. נקודה. טוב חברים, מי שבא לעין זיוון מוצא פה את הטונות שהשארנו. שם עוד טנק, כמה טנקים. נראה לי פשוט הצפונים אוהבים טנקים. כן, יש פה בטיחים. וואו. איזה יפה. איזה יופי. וגם שם יופי. וגם מאחורה יופי. טוב, אומרים לנו לעצור, ויש גבול לפנינו. וואלה, הגענו למקום שעושים פה קאט. הגענו לטורבינות, יש שם טנק, ושם זה סוריה. או, דאם. יפה שם. זה הענן, זה הענן, זה לא נופל. What the fuck is the news שלך? שיט. טוב, נראה לי מעבר לגדר שם אסור. חבר'ה, האם אנחנו עדיין בישראל? לא יודע. וואי, איזה טוב שפשוט הסורים האלה האפסים נתנו לנו את השטח הזה. כן, לך קדימה. כנס לשם. אחי, פה אנשים נלחמו אשכרה. יש פה פחית קולה. זה אחד המקטיבים. כן, לא ציפיתי. טוב, ירדנו. כן, נדליק פלאש. אני לא יודע אם זה דולק. זה דולק. שיט אחי, אני מת. תיזהר. אחי, אני מאוד מקווה. זה יורד ממש למטה. בוא. אתם רוצים לרדת לפה? שואל. תעשה סרטון אימה. היה כתוב פה משהו. אחי, בשביל הוולוג. אחי, זה מגניב רצח. תראה, יש פה כאילו חשמל של כל זה. אחי, מתו פה אנשים, כאילו פצועים הכניסו לפה. כן. אור יום, אימא לב. צילמת את הכל? אז לא, סתם החזקתי את הטלפון כמו אוטיסט. טוב. החלטנו להיכנס מכניסה אחרת. אחי, איך חיילים נלחמו פה? יש פה כל כך הרבה דברים. יפה, מה? אבל יש... תיזהרו. טוב, יש פה במבה. יש סרט על מוצב, זה פשוט, ראיתי איך הם נלחמו במטו, זה מטורף, כאילו ממש לראות על מישהו את זה. טוב, יאללה. טוב, אני מקווה שפה לא יהיה... רגע, אני צריך להשתין. תשתין בפנים. לבלוג, קונטנט. קונטנט איכותי, אחי. בוא נבדוק אם יש. אני שאתה משתין במקום שמת פנס, אז... אחי, אני לא רואה כלום. כי אני משקפיים. מה כבר יקרה? פה סגור. לא, היית חייב להגיד את זה. פה גם סגור. אינדיאנה ג'ונס. שתי גן. יצאנו לצד השני. כן. הגענו לאיפה שעצרנו, אחי. אחי, זה כמו בטלפילד. בוא נראה. אני רץ בשם. תל חרה. מה הוא לא יעשה בשביל הוולוג? ואתם לא תעשו לייק. תראו, תל חרה. תל חרה. סיימנו עם ההר הזה, הר פסיכי, 10 מתוך 10. עכשיו עוברים להר אחר. וואו, אנחנו באפריקה. היינו שם. ארטיבר בנטל רואים מפה. בנטל. תראה. שם. כסף.
אחי, אחי, זה כן. זה ירידה, לא. אנחנו לא עולים על ההר הזה גם. בוא נעקוף אותו. עוקפים אותו, עוקפים אותו, עוקפים אותו. אני מרגיש כמו בפרסומת של מכונית. הנה הכנרת, חברים. ואנחנו עדיין עולים על ההר. בא לי פשוט להיכנס למים שם. פה, שם, שם פה. אנחנו מסיימים. עוד 3.5 קילומטר. אבל זה לא הגיוני, אחי. נראה לי יש שם פשוט מגלשה ענקית שפשוט נרד. או, יש שם עוד מעברים. קמנו את המקטע הרביעי, חברים. אנחנו עכשיו מתחילים ירידה. את המקטע החמישי האחרון שלנו. ואז יהיה אוטובוס הביתה. Let's go. אוקיי. פאק יא. אלוני הבשן כן, כן, הכל מובן, יאללה בוא. יאללה, let's go. יו! מה? לא, אמרת ירידה. לא, לא! הנה שוב הגענו חבר'ה, הכל טוב, זה ירידה. זה הסכם בהתחלה, אבל זה ירידה עכשיו. הופ, הופה, הופה. אוי, אימא'לה. הופה. מה? יש פה פאקינג ספסל, אחי? וואו. וואו. תביאו לי מקום! טוב חברים, מצאנו נוף יפה רצח. זה אושר משתין. כאילו ספסל, אנחנו יושבים על ספסל. עם נוף על הכנרת. ועל העננים. טוב, ירידה, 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 ויש פה מלא חרא טרי של פרות. אנחנו לא יודעים איפה הן מתחבאות, אבל יש פה מלא חרא שלהם. טרי גם, זה כאילו מסריח רצח. הנה תראו, הנה חרא. רגע בואו נחפש עוד. אתם רואים עוד קקי? נייק, אתם רואים עוד חרא של פרות? איפה? הנה עוד חר של פרות. טוב, תכף אנחנו מסיימים את שביל הגולן. זה מטורף חבר'ה. כל כך הרבה עברנו. פה אנחנו יוצאים משביל הגולן וממשיכים ימינה. הנה שם. סמק, זה שוב המעבר הזה. טוב, סוף סוף מצאנו. כי הנה שם למעלה. סוף סוף מצאנו את הדברים האלה. מה זה דניק? המחלים האלה. אולי מים. יש שם תות מעל. כן, בשבילם באנו ועשינו את הטיול הזה. זהו, אנחנו יכולים כאילו... ביי חבר'ה. יאללה, ביי לכולם. מה אתה אומר אושר? טוב, הגענו שוב לציביליזציה. יש שם מועל. וואו, הגענו לתחנה. איפה אנחנו עכשיו? אלוני הבשן. מחכים לאוטובוס לטבריה. חניית נכים הכי גדולה שראיתי. וואלה, אנחנו במקום הזה, יש פה רק ילדים, כאילו רק ילדים, אני לא יודע, והמכולת פה סגורה, אמור להיות פתוח, אבל זה
סגור. טוב, אכלנו, הנה נוף מטורף, שהנה תחסום גם את הנוף. טעים. טוב חברים, אנחנו כבר באוטובוס השלישי שלנו. נוסעים לחיפה. וואלה, שכחתי לצלם כי הוולוג הזה על הזין שלי כל כך. התחנה הבאה, זו כפר חיטים. כן, אני יכול ללכת את זה ברגל הזה. טוב, הגענו לחיפה, יש פה רובוטים מטורפים. כואב לנו כל הגוף. זה אומר כן, זה אומר שאנחנו התעללנו בעצמנו וביחד ננצח. טוב, נעלם לו הברקה. טוב, נעלם לדניק הרב-קו. הוא נסע אני אומר לך. אבל הוא פה אחי, מקסימום. מחפשים 430, זה האגד. אוקיי, סייד קווסט, התחל. טוב, הרב-קו החינמי הלך בתאריך שהוא היה... ביום האחרון. אולי פשוט הגיע זמנו, דניק. אפשר להכיר עליך, לדעתי אני חושב. טוב. אני לא ככה לדעת. What the fuck? למה אתה לא יורד איתנו? למה הוא לא יורד במעלית? האוזניים שלי מתו. וואלה, אני מקווה שזה לא יתפוצץ לי בתיק. הבן אדם הזה אמר על משהו שהוא מקווה שזה לא יתפוצץ לו בתיק בתחנת רכבת. טוב, מקווים שזה לא יתפוצץ לו בתיק. הגיע וואו, איזה סקור. קיצר, הגיע הרכבת שלנו. יאללה. חכה, זה לא ייפתח. זה לא נפתח פה. לפחות זה לא יתפוצץ בתיק שלך, אחי. תראו מה קרה לי. יש גם ברגל השנייה? כן. נראה לי, לא יודע. תכתבו בתגובות אם יש. עכשיו תורך אושר. זה היה כזה חמוד. האחרונות בקרונות האחרונים נעולות למען בטיחותכם ולא ניתן לרדת בגלל זה לא נפתח. מה שאתה לא רוצה. אחי לא. רגע, שם זה פתוח? לא. אחי. לא. רגע. טוב. אושר נשאר שם. לא, אושר.
לאן הוא פאקינג נסע, אחי? למה הוא לא פה? אחי, מה אנחנו עושים, כאילו? טוב, מה? איפה מוצאים אותו, אחי? מה, סבא? טוב, חבר'ה, איבדנו את אושר. רגע, מה? אוקיי, מקווים לראות אותו ברציף פה, נכנס לקרון. נראה לי הוא טעה ברציף, זה וואלה, זה מתאים לה. עכשיו שיש לו ב-39. הנה. הנה הוא. כן. אוי לא, עמוס פורץ. לך לשם. פאק, זה ממש רחוק. או. תגיד לו ללכת, קיצר, שייכנס, סבבה? שייכנס. זה לא נפתח. זה יפתח. או, טוב, יאללה, באז. אחי, אין מצב שזה קרה לך עכשיו. לא מבין מה קרה. אנחנו מבינים מה קרה. אתם אמרתם, בוא נוודא שלא שכחנו כלום. ואז איזה זקן אחד במושב של ארטיום בא אומר לי, שכחת את האוזניות האלה? אז אמרתי, ואתה אדיש ולא עונה לו. אז אמרתי לו, מה? כאילו שמעתי. הוא אמר, האוזניות האלה, שכחתם אותה? ואז אמרתי, כאילו, לא יודע. לקחתי אותם, אבל באתי לארטיום, אמרתי לו, ארטיום, זה שעכשיו נסגר את הדלת. למה לקח לך כל כך הרבה זמן לענות לו אז? שמע, היה מלא זמן שאנחנו יצאנו וחיכינו לך עוד בחוץ הרבה. כן. איזה 10 לא יודע, דיברתי איתו אחי. אחי? ארטיום, אתה ראית אותי בא אליך עם האוזניות? לא, אני לא ראיתי לא, אותך. פשוט זה נוסע. לא יודע מה זה. אני באתי לארטיום ככה, זה שלך, תזכיר את הדלת. למה שתשאל אותו בחוץ? תצא קודם. כי אם זה לא שלו, אז אני אניח את זה איפה שזה אמר. לא, אבל וואלה, היא נסגר. כן, היית שואל אותו, הוא אומר לא, היית חוזר. זה היה אמור להיפתח כאילו. זה יפתח. זה נסגר כבר פשוט. כן, זה פשוט נסגר. לא רק אני נתקעתי, אני... רצו לרדת אחי. אתה מבין שאתה... היית צריך להספיק. וואו. אנחנו בתל אביב, חבר'ה. נראה לי. רותם, יהיה לך מלא לערוך. לא, אני אערוך את זה בשנייה. טוב, הגענו לאשקלון המטורפת שלנו. וואלה זה היה מטורף, זה היה כיף רצח. לנו רע. אחי, אין מצב שאנחנו היינו רואים את המדרגות האלה. מה זה? ייי.